2, 3, שוט! וואי, אותו דבר! עוד, אוקיי, כשזה אותו דבר שמים את זה באמצע ועוד, רגע, פותחים עוד אחד. לא, לא, זה עדיין אותו דבר. שימו את זה באמצע ופותחים עוד אחד. עכשיו מי שינצח יזכה בכל הארבע קלפים. 1, 2, 3, שוט! ליה, אז ליה מקבלת את כל הארבע קלפים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. קיבלת את כולם עכשיו. מבינה? Yes! חכי, ממשיכים. 1, 2, 3, שוט. מי זה? Let's see. Ace and eight. רוני. רוני. And... 1, 2, 3, שוט! שוט, ליה. אוקיי, יצא לי שתיים, רוני. יאי! אבל ליה, לא להסתכל על הקלפים שלך. מוכנים? ממשיכים? יופי, את עושה יפה מאוד. כן, יפה, את מסדרת? גם את מסדרת? וואי! Joker בצד. 1, 2, 3, שוט! מי יותר? אייס ועשר. אז אייס. יופי.